אני מכיר את השיטת פעולה שלו, שיטת פעולה פשוטה מאוד. הוא מעלה תמונה באינסטגרם של כסף, של פוזות, כאילו אתה יודע, הוא מסודר, הוא צד את הטרף קל. מי אלה הטרף קל? היתומות, השבורות, הבת של נרקומן בגמילה שעובד מלגזן בזייפר, הוא מתכתב איתה, מבטיח לה ארמונות, לוקח אותה פעם אחת, מושיב אותה בשולחן עם החבר'ה, עם בקבוק, ויענו מפזר שטרות, קונה לה איזה חולצה בסוף עונה בזרה, בא אליה לדייט, עושה עליה ראש, מספר לה סיפורים שהוא שותף ב4 מסעדות ו2 צ'יינג'ים. עכשיו היא לא יודעת שהוא מתחת לקו העוני. אם היא הייתה רואה את התלוש המצער שלו, אחי, שהוא מקבל 60 שקל נסיעות, שהוא עובד בארץ, מכניס מכוניות לשטיפה, עם העניבה הצהובה הזאת, והבגדים הדהויים, והעוגמת נפש שהוא עובר יום יום, הוא מחתים כרטיס בתוך מוסך, הקם שגרדן הזה. היא לא יודעת את כל הסיפורים. הוא לא עונה גם בבוקר, הוא אומר להם, הוא לא פותח את הוואטסאפ בבוקר. למה? הוא אומר להם, הוא קם ב10, 11, הוא גר בתל אביב, הוא מבלה כל הלילה, הוא בטיסות. היא לא יודעת, הוא מסתובב עם חוזה, אחי, נכנס לג'אנגו, להביא ללא חליפי. היא לא מכירה את הפייק, את הפיקציה, את הזיוף של הבן שרמוטה.